באלג'יריה פוזרה היום הפגנה של כמה מאות בני אדם שוחרי דמוקרטיה, וטוניסיה השכנה עדיין לא רגועה לאחר חילופי השלטון ומנוסתו של הנשיא בן עלי מן המדינה. אתמול והיום הפגנות בעיר הבירה טוניס נגד ממשלת האחדות הלאומית שהוקמה בעקבות התמוטטות השלטון הקודם. גם אנשי כוחות הביטחון אשר השתתפו בדיכוי אלים של ההפגנות הקודמות שהיו נגד הנשיא שנמלט, השתתפו בהפגנות של ימים אלה למען משטר אחר. שליחנו לתוניס גדעון קוץ מדווח מלב הסערה מרחובותיה של טוניס. טוניס בשש אחרי המהפכה, הבוקר שאחרי העוצר, אחרי לילה של ירי טנקים במיליציות עוינות. מאות המפגינים שדורשים בעקשנות את סילוקם מן הממשלה החדשה של כל מנהיגי המשטר הישן יוצאים למצעדם היומי בשדרת חביב בורגיבה. המשטרה דוחקת אותם מן השדרה ובפינה עוצרים לרעיונות וויכוחים. On veut travailler, on veut exister. Les différents partis de l'RCD sont encore là. Il faut lutter pour les dégager. Bon, le problème que les ministres qui font partie de l'opposition ont occupé des postes qui ne sont pas vraiment importants dans le gouvernement de la Tunisie. חוזרים לצעוד מכיוון אחר, המאות הופכות לאלפים. השוטרים שלא התרגלו עדיין לחופש הפתאומי מאבדים מהר את הסבלנות. עכשיו תקיפת המשטרה מסיבית ואכזרית. הם מכים בעלות, יריות הזהרה נשמעות באוויר, רימוני הגז מתעופפים, הגרון ניחר, העיניים דומעות. אנחנו רצים צפופים במורד הרחוב הצר, שמאלה, ימינה, הנשימה כבדה, הצריבה בלתי נסבלת. מתחילים לנשום מחדש אחרי הגז המדמיע. בינתיים הכל עבר בשלום, אבל מה ילד יום? מוצאים מעבר לרחוב החופש, רי דה לה ליברטה. C'est la manifestation de cette jeunesse, une manifestation qu'on a appelée et nommée la manifestation et cette révolution du jasmin. Du jasmin, on sent cette odeur de cette jeunesse florissante. Tout le Maghreb maintenant, il est en train de sauter sur un volcan. Je dis bien un volcan. L'odeur que oui, on sent. C'est pas l'odeur du jasmin, c'est l'odeur du gaz. Non, non, pas du tout. Non, non, c'est l'odeur. Non, non, il y a des gens libres. Il n'y a pas de jasmin. Elle n'est pas appelée une révolution de jasmin. C'est une révolution d'hommes libres. C'est la révolution des peuples. Pour la liberté, pour le droit de l'expression. והמפגינים חוזרים שוב בחסות התחבורה הציבורית. לוטפי לוקח אותי לרובע השירים של המרסה לראות איך נקם ההמון בחמולה השלטת בדרך שלדים מפויחים של מכוניות ששימשו את המשטרה החשאית האכזרית לחיסול אזרחים שלא הלכו בתלם. ועל החוף שלד לא גמור של בית דמוי ספינה שבנה עימת טרבלסי, אחיה של אשת הנשיא שנהרג במהומות. זהו האזור של בני משפחת אשת הנשיא שמכרו שטחי ציבור ליזמי נדל"ן ושלשלו לכיסם מיליונים. Il y a un lotissement de l'autre côté, là, en face de Golden Tulip, oui, qui appartient au Trabelsi. Oui. Et ben, ils ont tout détruit, la nature, la forêt, et ben voilà. Ils ont pris tous les beaux paysages, au lieu de les laisser pour tout le monde, et ben voilà. Il n'y a plus de forêt, il n'y a plus d'espace vert, il n'y a plus rien, en fait. וממול זה מה שנשאר מהווילה המפוארת של בלחסן טרבלסי שנשאר בחיים ונעצר. ההמון קילה בעת זעמו, הכל נלקח. היום זה אתר עלייה לרגל ודריכה על זכוכיות מנופצות. רוז'ה ביסמוט, נשיא הקהילה היהודית הקטנה, סנטור מקורב לראש הממשלה הישן חדש, מקבל אותנו במשרד המרווח של חברת היבוא יצוא שהוא מנהל. Je croyais être absolument au courant de beaucoup de choses et je découvre avec vraiment surprise que je ne connaissais pas le centième de ce qui se passait dans le pays. Ça a été ce que je peux dire, une organisation mafieuse qui a détruit, qui a ruiné le pays. La communauté juive n'a jamais de problème, si vous voulez. Ils ont même défilé à 3 reprises devant la grande synagogue. Pas un mot n'a été prononcé. Peut-être quelques personnes auront pris peur et partiront, je veux dire. Moi, malheureusement, je ne fais pas partie de ce cas-là. מפקד הטנק, השומר הרמון הנשיא, הנטוש, מצטלם איתי בחיוך. עוד סמל למהפכה העממית הראשונה בעולם הערבי. גדעון קוץ, הערוץ הראשון,
תוניס.